ראשון, ראשון זה פחד ראש שקט ולשכב לישון בלי כל הלחץ, בלי שום אחריות, כן מחוץ לתחרות. טוב לי להיות קצת מאחור עם כל החבר'ה יחד. לא רוצה להיות ראשון בבית הספר, למה לי תעודת גאון? לתלות בחדר לא הכי נבון, כמעט טוב בחשבון. טוב לי להיות קצת מאחור ביחד עם היתר. אחת בכיתה אסתר, עיניים חלט, מי אמרה תסתלק מהר? אתה סתם ילד, למה לי צרות שיש גם אחרות? טוב לי להיות קצת מאחור, שם יש בנות בי אלף. בחיים זה לא לונה פעם, שכולם נדחפים ורק עושים סתם רוח, אין לי שום סיכוי כן לחולל שינוי. טוב לי להיות קצת מאחור וקצת פחות מתוח. עם כל החבר'ה יחד, להיות קצת מאחור עם כל החבר'ה יחד.